Thank you.
Ayo lah כל פעם שחשמלו אותי, הם בעטו בי בחזה וצחקו. ככה זה נמשך, איתם יעמים. עכשיו תרגיש מהרגע טרם חשמלי. פתאום הרגשתי דקירה בחזה וזעזוע חזק. הרגשתי שאני עף באוויר ונופק על הרצפה. כל פעם שחשמלו אותי, הם בעטו בי בחזה וצחקו. וברגע שאמרתי שאני לא מרגלת, היו מתאים את הזרם. ככה זה נמשך. הרגשתי ש... את זרם כעמי. שכל הפרצוף שלי יפה. סתדל. אנחנו לא רוצים... שאלה נראות... סתדל. יצאת להחזירים? אנחנו... לא רוצים... ושאני חייל מכוחה ממש... אבל... אבל...
אתה רואה
מתוש כשהיא שקר. Thank you.
הגז חדר לתוך הבית וכולם, כולל חילות, שאפנו שדור הגז. החולה שוחרר במצב טוב יותר עד הפעם התחתונות. הוא יכול ללכת... הידיים שלי נראו כמו כדורים מאוד. את הדם נגבו בזקן שלי ובשערותיי. סדר. סדר. נא לכתוב בכתב ברור. עכשיו נראה לי את זה יותר ממך. תגידו. החטאים אינם חולפים. אינם חולפים. אינם חולפים. כיצד נוסדה דום זו? ראיתי את הגהינום. לשניים נגרם נזק בלתי הפיך בגפיים. ארבעה אחרים איבדו תחושה בחלק מאצבעות ידיים. כנראה בגלל שטף הדם הפנימי נכנס דם בין החוליות,
של עמוד השדרה. המלצות רפואיות. החולה שוחרר במצב טוב יותר בגפיים התחתונות. הוא יכול ללכת בעזרת הליכון. המשך פיזיותרפיה בבית. סדר. סדר שיהיה. סדר. נא לכתוב בכתב ברור. סדר. בקינות. לא היו לנו מעשים. כובד עצום באזור התחתון. להשתחרר.